זבן הוא כלב לברדור מעורב, בן שנה ושלושה חודשים, כלב עם המון המון אנרגיות ושמחת חיים. הוא מחפש בית רציני, מישהו שיוציא איתו הרבה אנרגיות, מישהו לשחק איתו, מישהו להשתולל איתו. הוא נמצא פה באגודה, אם אתם יכולים לתת לו כל מה שהוא צריך, הוא יחזיר לכם המון אהבה, תבואו לחפש אותו, תבואו לאמץ אותו.